7 באוקטובר טלטל את כל המדינה. יש חדירת מחבלים ושיש טילים שיורים לכל עבר. התחלנו לקבל הודעות מהמחלקה שמגיעים המון פצועים, המון אנשים לא מזוהים. יש לחץ במחלקות והרופאים באמת רוצים אותנו. כל המשפחות רואים אותם בכל מקום, כל הפצועים רואים מיטות מובלות במסדרונות בבית חולים. החניכים שלנו עברו את זה בצורה קשה, אם זה לסמים ואם זה לשוטט ברחובות. ובאמת במוזיאון אין כל כך על מה לדבר, אבל הבנתי שאני בת שירות ושיש לי מה לעשות. אתה מוכן למשימה, יש אנשים לטפל ויש אנשים להציל ויש המון כאלה לצערי בימים הראשונים. בחרנו תפקיד מסוים בשירות לאומי וקצת ככה שינו לנו אותו, אבל כמובן שהתגייסנו למשימה, להגיע למלונות או אכסניות, לפתוח בתי ספר. אני נמצאת פה עם מפונים מאיבים, מרכז קליטה, עולים שהם עלו ממש לפני 3 חודשים, הם לא יודעים עברית. הם נכנסו פה למציאות הישראלית המאוד קשה. להיות הזאת שנותנת לו ככה את היד על הכתף, לשמוע מה שהוא עבר. אני מרגישה שאני חלק ממדינת ישראל, ואני עוזרת להם במצב הזה. בגלל ככה אני הגעתי לבית חולים סורוקה. הקמנו כאן בבית החולים גן לילדי ובצוות הרפואי, שיוכלו להיות כל כולם בעבודה. השילוט, כל הציוד לילדים, בין אם זה יצירות, בין אם זה טושים, בין אם זה דבקים. הבנות שירות פה שומרות על השגרה בגנים, בבתי ספר, במועדוניות רווחה, מלונות של מפונים, בעזרה למשפחות שאבא במילואים, טלפונים לקשישים. אני כן שמחה להיות כאן דווקא עכשיו. המנהלים וכל הצוות הגברי במילואים, ולכן כזה החליטו שהבנות שירות ייקח תפקיד מרכזי בהובלת הכפר בתקופות האלה. ואנחנו איתם מ-8 בבוקר עד 10 בלילה, כל היום, בכל זמן, בכל רגע שהם ירצו. מוכנים לכל מקרה, מוכנים אוזנקים, שמים שכפ"ץ, שמים קסדות ויוצאים. ותופס אותך לירי טילים, המון פצועי ירי, ואתה כרגע כולך דרוך למשימה להציל כמה שיותר חיי אדם. זה הרגיש לי בדיוק המקום שפתאום אני יכולה להועיל ואני יכולה לתרום ולעזור ובעצם להציל חיים. בנות שירות זה כוח אדיר בכפר. בתפקיד הזה מצאתי הרבה מאוד משמעות. אתה יושב עם חניך ואתה מדבר איתו ואתה מגלה עולם שלם שהוא סוחב עליו. ההרגשה היא הרגשה מאוד מיוחדת, ההרגשה שאני באמת נותנת מעצמי. אני מרגישה שהעבודה שאנחנו עושות כאן היא לא פחות משמעותית ממה שחברות שלי עושות בצה"ל. אני מגיעה למקום שירות היום כשאני נהנית בו ואני יכולה להישאר יותר מ8 שעות וזה לא מפריע לי כי אני עושה את הדברים שאני אוהבת, אני אוהבת להציל חיים ואני אוהבת לעזור לאנשים. זה בדיוק הזמן שאפשר לראות בו את כל המשמעות באמת הגדולה מאוד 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 של השירות הלאומי. ביחד ננצח. יחד ננצח. רק ביחד ננצח. כי רק ביחד ננצח.